הצדיקים אומרים שעצם העובדה שלאדם יש מידות לא טובות, תאוות מיותרות של העולם הזה, באמת האדם לא אשם בזה. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא נתן את זה בתוכנו. הוא שלח אותנו לעולם הזה כדי לתקן את זה. לכן, עצם העובדה שיש בתוכנו מידות לא טובות ותאוות העולם הזה, על זה אין הקפדה וזה לא מעורר את הדין על האדם מלמעלה. אם כן, שואלים את השאלה, מה כן מעורר? אומרים הצדיקים שאדם מתעלם מזה. פירוש הדבר, כשאדם אומר, אני, הכל בסדר אצלי. למה אני לא בגן עדן? כי נשארתי בדור הזה כדי לזכות את עם ישראל. יש הרבה רחוקים שעוד לא יודעים, אז אני מתפלל עליהם, אני מזכה אותם. אין טעות יותר גדולה מזאת. וזה מה שהצדיקים אומרים, שעיקר מה שמעורר את מידת הדין על האדם זה שאדם מתעלם ממה שיש בתוכו. אבל ברגע שאדם יודע, כן, יש לי מידות לא טובות, יש לי תאוות של העולם הזה, ומדבר בצורה הפתוחה ביותר עם הקדוש ברוך הוא, ואומר לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, אבוני לא חסיתי, חטאתי לנגדי תמיד. על ידי זה אדם זוכה לתשובה שלמה. פירוש הדבר שהדרך לתשובה שלמה זה דווקא שאדם מודע לחסרונות שיש בתוכו, ולא נופל לעצבות או לייאוש, אלא מעלה את זה בדיבור לפני הקדוש ברוך הוא, ומתוודע על האמת, ואומר לקדוש ברוך הוא, תעזור לי ותרחם עליי, תיקח ממני את זה. זה הדרך לתשובה שלמה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.